שלום, צהריים טובים, כבר אפשר להגיד צהריים. אני מבקשת שבאמת כל מי שנכנס עוד עכשיו, מקום שאומרים, יתפוס את מקומו. אנחנו רוצים להתחיל. אני חייבת לומר שאחרי המושב הקודם, כל מי שיושב כאן, אני משערת, מכיר את הסלוגן של עיר דוד, יש פה נציגות מכובדת גם לעיר דוד, מכיר את הסלוגן של עיר דוד, כאן הכל התחיל. אז אחרי המושב הקודם, אני מבינה שהסלוגן הזה ממש הוא לא נכון, וצריך להגיד לגבי מוצא, כאן הכל התחיל. אבל אנחנו עוברים באמת מהעיסוק המאוד מעניין באתר של מוצא, עכשיו שמתברר צריך להגיד ירושלים הקדומה באמת, לאזור של באמת, האזור שאנחנו יותר מכירים אותו ומזהים אותו כירושלים הקדומה. במקרה שלנו לא עיר דוד, המושב הזה עוסק בהר הבית, ואני רוצה להזכיר פה בהקשר הזה, מי שלא מכיר באמת את המאמר הנתון לוויכוח, של פינקלשטיין, ליפשיץ וכוך על השאלה האם בכלל ראשיתה באמת של ירושלים הקדומה ובעצם הגרעין הקדום של ירושלים היה בהר הבית ולא כמקובל בעיר דוד סמוך לגיחון. ללא קשר לזה, באמת המושב שלנו, אני לא רוצה לגזול את זמנם של הדוברים, אז אני רק אומר שבתור מי שעוסקת בשנתיים, שלוש האחרונות הרבה מאוד, גם בסוגיות של פוליטיקה וארכיאולוגיה, אני מי כמוני יודעת עד כמה הנושא הזה של הר הבית וארכיאולוגיה זה נושא מאוד טעון, גם פוליטית, גם דתית, אגב לא רק דתית מבחינת ההיבט המוסלמי, גם דתית מבחינת ההיבט של מה אפשר לחפור, מה אי אפשר לחפור מסביב להר הבית, בכותלי הר הבית. ואני חושבת שהמושב הזה, בניגוד למושב הקודם, שהיה מושב נורא ארכיאולוגי הארדקור, זאת אומרת ממצאים, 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 לא שכמובן זה היה מאוד מעניין, אבל זה היה בסופו של דבר באמת מושב ארכיאולוגי על ממצא. האופי של ההרצאות במושב הזה באמת משקפות את הבעייתיות שיש לנו כשאנחנו מדברים על הר הבית, מה כן אפשר בעצם להסיק לגבי הר הבית בימי בית ראשון. אז באמת אנחנו מתחילים. ההרצאה הראשונה היא הרצאתו של דוקטור גלעד ססון. בשעה שהקיד אבינו אברהם את יצחק בנו על גבי המזבח, המקום הקדוש כמקום סכנה. דוקטור גלעד ססון מלמד וחוקר בתחום מדרש האגדה ומחשבת חז"ל באוניברסיטת בר אילן ומכללת תל חי. בשנים האחרונות עובד על מדורה מדעית למדרש במדברה בפרשת נסו. המהדורה אמורה לצאת במסגרת מפעל המדרש של מכון שכטר. בבקשה, אני רק מבקשת מכל הדוברים במושב הזה באמת להקפיד על הזמן. תודה. טוב, אז כדי שאני באמת אעמוד בזמן, אז אני ברשותכם אקרא את ההרצאה, מדדתי זמנים ואני מתוכנן, ככה שאני מבטיח לא לגלוש. אני אקרא אותה קצת מהר, אם זה מהר מדי תעייפו אותי. נכון שאנחנו עוסקים בבית המקדש בבית ראשון, אבל אני עוסק בספרות חז"ל, זאת אומרת הטקסטים שאני אעסוק בהרצאה שלי הם טקסטים הרבה יותר מאוחרים, אבל הר הבית זה הר הבית, ועקדת יצחק זה עקדת יצחק, אז אני אתחיל. בפרשה סמך במדרש בראשית רבה מובאות מספר דרשות המבקשות להסביר מדוע קהו עיניו של יצחק לעת זקנתו. בין הדרשות משולבות שתי דרשות הקושרות את עברונו של יצחק לאירוע העקדה. לפי הדרשות, באירוע העקדה נפגע יצחק ותוצאות הפגיעה ניכרו לעת זקנתו. בדרשה אחת מתואר כי דמעות המלאכים שבכו על מר גורלו נשרו לתוך עיניו והן שפגעו בראייתו. בדרשה השנייה מתואר כי בשעה שהיה יצחק עקוד על גבי המזבח הביט בשכינה ועל כך נענש כשקהו עיניו. להלן צמד הדרשות על פי נוסח כתב יד ותיקן 30. הדרשות הן על הפסוק והיא תזקן יצחק ותכהנה עיניו מראות. אז אני מתחיל עם הדרשה הראשונה. דבר אחר מראות, מכוח אותה הראייה, בשעה שהקיד אבינו אברהם את יצחק בנו על גבי המזבח, בכו מלאכי השרת.
הדייד הכתיב, הן הרעלים צעקו חוצה, מלאכי שלום מרעיקים, ונשלו דמעות מעיניהם לתוך עיניו, והיו רשומות בתוך עיניו, וכיוון שהזקין, קהו עיניו, והיא כזקן יצחק. זו הדרשה הראשונה. דרשה שנייה, דבר אחר מראות, מכוח אותה הראייה, שבשעה שהקיא דבינו אברהם יצחק בנו על גבי המזבח, תלה עיניו למרום, והביט בשכינה. מושלים אותו משל למה הדבר דומה. למלך שהיה מטייל בפתח פלטים שלו, ותלה עיניו וראה בנו של אוהבו, מציץ אליו בעד החלון. אמר המלך, אם אני אורגו עכשיו, מכריע אני את אוהבי, אלא גוזר אני שיסתתמו חלונותיו. כך בשעה שקיד אברהם את יצחק בנו על גבי המזבח, תלה עיניו והביט בשכינה. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אורגו אני עכשיו, מכריע אני את אברהם אוהבי, אלא גוזר אני שיחרו עיניו. וכיוון שהזכיר יצחק, קהו עיניו, והייתי זקן יצחק. שתי הדרשות פותחות במילים, דבר אחר, מראות מכוח אותה ראייה, בשעה שקיד אבינו אברהם את יצחק בנו על גבי המזבח, בירוק, ושתי הדרשות חותמות במילים, מכיוון שהזכיר קהו עיניו, והייתי זקן יצחק. מלבד העובדה ששתי הדרשות קושרות את קהות עיני יצחק לעקדה, הפתיחה והחתימה הזהות מצביעות על כך שמדובר בצמד דרשות של יוצר אחד. לפי שתי הדרשות, העיוורון הוא תוצאה של ראייה, מכוח אותה ראייה. אלא שבדרשה הראשונה הראייה היא של המלאכים, ואילו בדרשה השנייה הראייה היא של יצחק. בדרשה הראשונה, כיוון הראייה הוא מלמעלה למטה, מהמלאכים לעבר יצחק, ובדרשה השנייה, כיוון הוא מלמטה למעלה, מיצחק לעבר השכינה. שתי הראיות הן ראיות החודרות מעולם אחד לעולם האחר. העיוורון בדרשה הראשונה הוא תוצאה של רחמי המלאכים על יצחק, ואילו בדרשה השנייה הוא תוצאה של מידת הדין. מידת הדין פוגעת ביצחק בעקבות דברי השם למשה המפורסמים, כי לא יראני האדם בחי. הדרשה הראשונה נידונה במחקר בהשוואה לשתי דרשות נוספות מבראשית רבה, בהן מוזכר הבכי של המלאכים. יהושע לוינסון הראה כי הדרשה הקדומה מבין השלוש היא הדרשה בה נדרש החסוך מישעיהו למגימל, שמסולב גם הדרשה על עברון יצחק, הן הרעלים צעקו חוצה מלאכי שלום יתקלם. אתם רואים פה את הדרשה, אני לא אקרא אותה כדי לעמוד בזמנים, אני רק אתמצת את מה שמופיע בה ותוכלו לקרוא במקביל. בדרשה הזו בכי המלאכים מבטא את הקושי הרגשי של המלאכים לקבל את צו השם לאברהם לשחוט את בנו. כך השם מצווה על אברהם ציווי כה קשה בזמן שהוא נאמן לו. היכן זכותו של אברהם? לדעת לוינסון, נקודת אחיזה לשילוב בכי המלאכים בעקדה היא הפסוק מישעיהו שמופיע גם פה וגם בדרשה הקודמת. לאחר שנכנס מוטיב זה לסיפור העקדה, הוא שולב בדרשה נוספת בבראשית רבה, אתם רואים את הדרשה פה. נקודת האחיזה של דרשה זו היא השאלה מדוע המלאך מדבר על ידו של אברהם ולא על סכינו. אל תשלח ידך אל הנער ולא אל תשלח את הסכין. איפה הסכין? התשובה לשאלה זו ניתנת באמצעות שילוב מוטיב המלאכים הבוכים. דימות המלאכים פגמו את הסכין. לאחר שבדרשה הזו אין אזכור לפסוק מישעיהו, סבור לוינסון כי היא מאוחרת הדרשה הקודמת מבראשית רבה. לדעתו הדרשה על בכי המלאכים, הדרשה שלנו, הגורם לעברונו של יצחק, היא המאוחרת מבין שלוש הדרשות. בדרשה על הסכין, הדמעות עונות על צורך פרשני, בעוד שלגבי עברונו של יצחק אין מדובר בקושי בפסוק, אלא בניסיון להבין את המציאות כיצד התעבר יצחק. החוקרים הצביעו על כך שמופיע בכי המלאכים קדום, והוא מופיע כבר בקטע מקומרן מכונה סודו יובלים, אתם רואים את הקטע, אני לא אקרא אותו, אך הם נחלקו בשאלה האם גם הוא מבוסס על פסוקי ישעיהו. בקטע זה מנגד למלאכים הבוכים, מלאכים אחרים שמחים. מהמעקב אחר התגלגלות מוטיב בכי המלאכים, משמע כי הדרשן הקושר את הבכי לעברונו של יצחק, לקח את המוטיב ושילב אותו בתוך דרשתו. אך בשילוב זה ישנה תפנית המעוררת שאלה קשה. כיצד בכי המלאכים שהביע את רגשות הרחמים שלהם ופגם בסכין כדי לעצור את העקדה, הפך לכוח משחית שפגם בראייתו של יצחק? בדומה לדרשה הראשונה, גם הדרשה השנייה מתבססת על ביטויים ומוטיבים קדומים ששילשו את הדרשן ביצירתו. ביצירתה. נכון שאני לא ארכיאולוג, אבל אני עוסק פה בעצם בארכיאולוגיה של הטקסט ומנסה לזהות את השלבים המוקדמים של הדרשה שלנו. בדרשה מואשם יצחק שתלה עיניו למרום והביט בשכינה. תליית עיניים והבטה בשכינה
או במלך, מוזכרת בשלוש דרשות, גם הן בראשית רבה, עוסקות ביעקב. אתם רואים את שלושת הדרשות פה לפניכם, אני לא אקרא אותן, רק אתם יכולים לראות שהביטוי תלה עיניו למרום מופיע בשלושת הדרשות האלה. בשלוש הדרשות יעקב תולה עיניו למעלה, כשבשתיים מהן הוא רואה את השם. בשתי דרשות האלה מובא משל המשווה בין ראיית השם לראיית מלך, כמו אצלנו. הדמיון בביטויים ובמשלים מדרשה ליצחק בולט. אך בעוד שבהבטה של יעקב אין כל פסול, יכולים לראות, יצחק נענש על שתלה עיניו למרום, להגיד בשפינה. הדרשן בחר במודע, הדרשן שלנו, בחר במודע לקחת פעולה שאין לגבי השיפוט ולהפוך אותה לפעולה אסורה. מדוע? כדי להעצים את הבעייתיות שבראייה של יצחק, משתמש הדרשן במסגרת המשלים המילים מציץ עליו בעד החלון. נראה כי המקור להצצה אסורה נמצא בסיפור המקורסם על ארבעה שנכנסו לפרדס. הסיפור מוכר, בכל זאת אני אקרא אותו. תוספת החגיגה, ארבעה נכנסו לפרדס, בן עזאי ובן זומא, אחר ורבי עקיבא, אחד הציץ למת, אחד הציץ ונפגע, אחד הציץ ותיצץ בנטיות, ואחד עלה בשלום וירד בשלום. בהמשך התוספתא מובא משל המבקש להגדיר מהי הצצה מותרת ומהי הצצה אסורה. משל למה הדבר דומה? לפרדס של מלך ועליה עלייה בנויה על גביו. מה עליו על אדם? להציץ, ובלבד שלא יזין את עיניו ממנו. הדרשן יוצר באמצעות פעולת ההצצה והמשל על המלך זיקה לתוספתא. הוא בוחר להשוות את יצחק לבן זומא שהציץ ונפגע, ולא לרבי עקיבא שעלה בשלום וירד בשלום. הפגיעה של יצחק היא כהות עיניו. ביטוי נוסף בדרשה לגרון יצחק, שניתן למצוא בו זיקה למקור קדום, הוא הביטוי אם הורגו אני עכשיו. זוכרים, הקדוש ברוך הוא אמר, אם אני הורג אותו עכשיו, אני פוגע באוהבי, אני אדחה את הפגיעה. במדרש ויקרא רבה, ישנו דיון ארוך סביב השאלה מה היה חטאם של נדב ואביהו, שבגינו נשרפו ביום חנוכת המשכן. אחד החטאים הנזקפים לחובתם הוא שהביטו בשכינה כאשר עלו על הר סיני בעודם אוכלים ושותים. אני מקווה שאתם זוכרים את התמונה הזאת, עולים על הר סיני, רואים את השכינה והם אוכלים ושותים. על פי הדרשות בויקרא רבה, חטאם היה שזנו עיניהם מן השכינה. במסגרת חטא זה מובאת דרשתו של רבי מאיר, הדרשה מופיעה פה, אני לא אקרא אותה כדי לחסוך בזמן, רק אני אתמצת אותה. הנדב ואביהו נגזרה מיתה על שהביטו בשכינה, אך השם החליט לדחות את האנישה למועד מאוחר יותר, לחנוכת המשכן. ההחלטה לדחות את העונש למועד מאוחר יותר מתחילה במילים, אם הורגן אני עכשיו, אותן מילים כמו בדרשה שלנו. מילים אלה מופיעות גם בדרשה על יצחק במסגרת ההחלטה לדחות את עונשו, אותה מילים. אמנם הסיבה לתחיית העונש שונה בשתי הדרשות, אך העבירה זהה, הבטה בשכינה. מאחר שמדובר בדרשה קדומה, ייתכן אף דרשה תנאית, סביר להניח שהיא עמדה לנגד עינו של הדרשן על גרונו של יצחק. בדומה לנדב ואביהו גם יצחק הביט בשכינה, היה עליו להיענש מיד, אך השם בחר לדחות את הענישה למועד מאוחר יותר. השוואת הדרשה על יצחק המקבילות מלמדת כי הדרשן שאב מהן מילים, ביטויים ורעיונות. הדרשן ערך מחדש את החומר שאסף באופן שמשרת את מגמתו. קליאת העיניים הפכה לפעולה חמורה שיש להיענש עליה. יצחק הופך לבן דמותם של בן זומא שנכנס לפרדס, הציץ ונפגע, וכן של נדב ואביהו שהביטו בשכינה ונענשו על כך. שינויים אלה מעלים את השאלה, מדוע הופך הדרשן את יצחק העקוד בעל כורחו והעומד להישחט למי שחטא בהבטה בשכינה ונענש על כך לעת זקנתו? מדוע להפוך את הקורבן להשם? לסיכום עד כאן. השוואת שתי הדרשות לדרשות הפקודות קדומות מלמדת כי הדרשה נשתמש לחומרים קדומים אך יצב אותם מחדש. בדרשה הראשונה הדימות הרחמים הפכו לדמעות שהזיקו ליצחק, ובדרשה השנייה הוא מוצא כבד דמותם של בן זומם אחד ושל נדב ואביהו מאידך. להצגה הזו אין כל אחיזה בכתובים, ולכן יש לנסות להבין מדוע בחר הדרשה נציג את יצחק באופן זה. מאחר שמדובר בצמד דרשות, יש לנסות לענות על השאלות העולות משתי הדרשות יחד. כדי להסביר את הקריאה החדשה של הדרשן הקושר את עברונו של יצחק להקדש, יש להתמקד, לדעתי, במילה אחת הנמצאת בנוסח הפתיחה של שתי הדרשות. הדרשות נפתחות במילים בשעה שהקיד אבינו אברהם את יצחק בנו על גבי המזבח. נראה כי המילה החשובה בפתיחה זו היא המזבח. במספר מקורות נקשר המזבח עליו נעקד יצחק בהר המוריה עם מזבח העולה שבבית המקדש בירושלים.
לדוגמה, בבבלי זבחים הובא הסבר לשאלה, כיצד יצאו שווה, ידעו שווה ציון, היכן מקומו של המזבח, ורבי יצחק נפחא מציע, אתם יכולים לראות, הספרו של יצחק ראו שמונח באותו מקום, ולכן הם ידעו לזהות איפה יהיה מקום המזבח העולה, שזה בית שני. מיקום מזבח העולה במקדש הוא בדיוק מקום המזבח עליו נעקד יצחק. מזבח העולה שבירושלים הוא מרחב במים וארץ. הוא אמנם נמצא בעולם התחתון, אך הוא שייך לעולם העליון. המזבח מכונה בפי חז"ל שולחן רבך ושולחן גבוה. לפיכך, כאשר הקורבן עולה על גבי המזבח, הוא נכנס לרשותו של האל, כדברי המשנה בזבחים, המזבח מקדש את הראוי לו. בספרה מובא המקור לקריאת המשנה, מתוך שנאמר בספר שמות, כל הנוגע במזבח יקדש, למדנו שהמזבח מקדש את הראוי לו. על המזבח כמרחב לימינלי כתב מיכאל הנדלי את הדברים הבאים. כאשר הוא מחובר למעון האלוהי, המזבח מקבל ממד אופקי תנכי. נוסף על היותו צינור לשמיים, מזבח הנחושת הוא אזור לימינלי בין השמיים, הנוכחות האלוהית במשכן הפנימי, לארץ בין המחנה שלהם. הנדלי מדבר על מזבח העולה שבמשכן, אך דבריו נכונים גם למזבח שבמקדש בירושלים. הנדלי גם עומד על כך שלמזבח כמרחב לימינלי המחבר בין העולמות ישנה תכונה נוספת, הוא מרחב מסוכן. התיוג של המזבח כקודש קודשים דורש הסבר נוסף. תואר כזה באופן טבעי מבדיל את המזבח מהסביבה שלו, ואולם בהקשר הנוכחי הוא כפי הנראה מתייחס ישירות לקדושה המדבקת שלו. לקרוא למזבח קודש קודשים זו הזהרה. הוא נמצא בהישג יד של האנשים והכהנים, אבל מחוץ לתחום עבור הראשונים והאחרונים צריכים לגשת אליו בזהירות. כאשר ניגשים אליו בצורה לא ראויה, הקדושה המדבקת שלו היא קטלנית. בדומה לקורבנות שבמקדש המתקדשים בעלייתם על גבי המזבח, כך גם יצחק התקדש בעקבות עלייתו על גבי המזבח בהר המוריה. בעקבות התקדשות זו מתואר יצחק במספר מקורות בספרות חז"ל כעולה תמימה. לדוגמה, בדרשה הבאה מבראשית רבה מובא הסבר מדוע השם אסר עליו לרדת למצרים מפני הרעב. אמר רבי הושעיה, את עולה תמימה. מה עולה תמימה? אני יצאת חוץ לקלעים, היא נפסלת, אף אם יצאת חוץ לקלעים, את נפסל. כאשר יצחק עולה על גבי המזבח בהר המוריה הוא בגדר עולה תמימה, שעלתה על שולחן גבוה, והתקדשה. הדרשן בדרשותיו על עברונו של יצחק רואה בעלת יצחק על גבי המזבח שבהר המוריה כניסה לאזור סכנה. בעיניו העלה על המזבח היא כמו הכניסה לפרדס, שהוא מקום מפגש עם העולם העליון. ודומה לבן זומא שנכנס לפרדס, הציץ ונפגע, כך גם יצחק הפך לפגיע עם מעלתו על גבי המזבח. מי שחודר למקום המפגש עם העולם העליון, נפגע. דמעות המלאכים הופכות לחיצים, הפוגמים את עיני יצחק, והבטה כלפי מעלה וראיית השכינה, על אף שהדבר נעשה בעל כורחו של יצחק, הופכות אותו לעיוור. הסכנה בכניסה לתחומו של האל המשתקפת מהדרשות על עיני יצחק משתלבת עם דרשות חכמים המבקשים להפריד בין העולם העליון לעולם התחתון. שורשה של הפרדה זו מצוי כבר במקרא בספר דברים. בשונה מספר שמות ניכרת המגמה בספר דברים להרחיק בין העולמות. השם נמצא בשמיים ומשם מתגלה אליהם, הוא לא יורד על הר סיני, בנוסף רק שמו של השם נמצא במקדש, אך לא הוא בעצמו. בקרב החכמים יש מי שהמשיכו את מגמת ההפרדה בין העולמות. לדוגמה, התנא רבי יוסי בדרשתו שבמחילתא דרבי ישמעאל. רבי יוסי אומר, הרי הוא אומר השמיים, שמיים להשם, והארץ נתן לבני אדם. לא עלה משה ואליהו למעלה, ולא ירד הכבוד למטה, בניגוד גמור לפשט הכתוב. או הדרשה השנייה של רבי אבאו, בירושלמי תענית, אמר רבי אבאו, אם יאמר לך אדם, אל אני מחזה בו. בן אדם אני, סופו לתהות בו. כשאני עולה לשמיים, ההוא אמר ולא יקימנה. יש מבין החוקרים שראו בהפרדה בין העולמות, העולם מדרשות אלה, פולמוס כנגד הנצרות. הנצרות הסירה את המחיצה בין העולמות באמצעות דמותו של ישו, הנע בין שמיים לארץ. כך מובא בשמו של ישו בבשורה על פי יוחנן, איש לא עלה השמיימה מלבד זה שירד מן השמיים, בן האדם ישו. כנגד הצעת המחיצות בין העולמות, ביקשו חלק מהחכמים להציבה מחדש ולהגביהה.
ייתכן שגם בפגיעה ביצחק על שחדר למרחב האלוהי ישנו פולמוס דומה עם הנצרות. במקורות נוצרים מוקדמים קיים חיבור בין ישו הצלוב ליצחק הנעקד. החיבור המפורש הראשון בין הדמויות נמצא בגרת בענבה, אתם רואים את הקטע פה. בברית החדשה יש רמזים, אבל גרת בענבה זה המקור המפורש הראשון, שמתארחים אותו בין המרד הראשון למרד בר כוכבא. בעקבות הזיהוי הנוצרי בין ישו ליצחק, יש שטענו שבמדרשי חז"ל על העקדה בכלל, ניתן למצוא פולמוס מחד והשפעה מאידך עם זיהוי זה. ייתכן איפה שפולמוס כזה נמצא גם בדרשות בראשית רבה על עברונו של יצחק הנידונות כאן. הדרשן המתאר את יצחק כמי שנפגע מכך שנכנס לנקודת המפגש עם העולם העליון, מבקש לדחות את החיבור הנוצרי בין ישו ליצחק, תוך שהוא מציג את הבעייתיות שבמעבר בין העולמות המאפיין את ישו. לסיכום, נוצר הדרשות בבראשית רבה חיבר בקיאות עיניו של יצחק להקדתו, על אף שאין לכך כל אחיזה בכתובים. הוא יצר שתי דרשות המתארות כיצד נפגעו עיני יצחק בעקבות ראייה, ראיית המלאכים ובחיים מחד וראיית יצחק את השכינה מאידך. שתי הדרשות מבוססות על חומרים קודמים שהוצלו מחדש. בעקבות שינויים אלה הפך הדרשן את יצחק מקורבן להשם, ממי שנעקד בעל כורחו על המזבח למי שראה את השכינה ועליו להיענש על כך. ההסבר שהוצע לפגיעה ביצחק לדרשות אלה הוא רצונו של הדרשן להציג את יצחק שהוא עלה על גבי המזבח כמי שחדר למרחב הלימינלי שבין העולם העליון לעולם התחתון. מזבח העולה שבירושלים הוא שולחנו של האל המצוי בעולם התחתון, ומי שעולה עליו מתקדש ונכנס לתחומו של האל. הכניסה לתחום זה היא מסוכנת ויש להיענש על כך. באמצעות הפגיעה ביצחק מבקש הדרשן להפריד בין העולמות, בדומה לדרשות חכמים אחרות שבעלות מגמה דומה. נראה כי ברצון להפריד בין העולמות ניתן למצוא פולמוס עם דמותו של ישו המזוהה בנצרות עם יצחק הנעקד. בעוד בנצרות ישו נע בין העולמות, הדרשן מציג את יצחק, זה שהנוצרים מבקשים לחברו לישו, כמי שנענש מפני שנע בין העולמות. תודה רבה. קודם כל תודה על ההרצאה המעניינת, ועוד יותר תודה על העמידה בזמנים, וודאי וודאי. ההרצאה הבאה היא של דוקטור אהרון טבגר. דוקטור טבגר מרצה בחוג ללימוד ארץ ישראל וארכיאולוגיה באוניברסיטת אריאל שבשומרון. לפני כ3 שנים סיים דוקטורט באוניברסיטת אריאל. עבודת המחקר שלו עסקה בתרבות החומרית של דרום השומרון בתקופת הברזל 2 ובתקופה הפרסית, ולאחר מכן ערך מחקר פוסט דוקטורט באוניברסיטת תל אביב על הגיאוגרפיה והארכיאולוגיה של הרשימות בספרי עזרא ונחמיה. דוקטור טבגר שותף בכיר בחפירות תל בורנה, אגב הוא הגיע ממש משם וחוזר לשם עוד היום, ובשמש מזרח שבשפלת יהודה, מנהל יחד עם שותפיו את פרויקט סקר דרום השומרון החדש, ואף ניהל את החפירות באתר הפולחן ליד בית אל ובכוכב יעקב. כמו כן הוא המייסד והעורך של כתב העת במעווה ההר, כתב עת אקדמי שפיט בנושא ארכיאולוגיה וחגל מערות וחללים תת-קרקעיים בסדרת ההר המרכזי. בשנים האחרונות פרסם כ-30 מאמרים בכתבי עת שונים. מחקריו עוסקים בסוגיות גיאוגרפיות, היסטוריות ובשילוב מידע ארכיאולוגי עדכני. לאחרונה התפרסם מחקרו על אודות זיהוי בית מילו המקראי עם מגדל המעיין בעיר דוד, וההרצאה שלפנינו תעסוק אף היא בסוגיה שקשורה לתקופת המקרא, ותנסה להתמודד עם השאלה הר הבית בימי שלמה ובתקופת המלוכה, מקדש עירוני או אתר פולחן חיצוני. בבקשה. תודה רבה. הקדמה ארוכה. האמת שההקדמה למושב עצמו של חיה כבר התחילה לגלות טפח ממה שאני הולך לדבר עליו. שמענו עכשיו על יותר על פן מדרשי של הכתובים, ואני רוצה להתעסק כמה שיותר בפשט, גם בפשט של הכתובים, גם פשט גיאוגרפי נקרא לזה כך, בשילוב כל מיני נתונים ארכיאולוגיים בנושא של לכאורה מה אפשר לחדש פה, על מה אפשר לדבר. הר הבית, כולנו מכירים את ספר מלכים, וכולנו יודעים שהמקרא מתאר את
הר הבית שנבנה על ידי שלמה. אני רוצה להראות או להעיר בעצם כמה נקודות שמהם אפשר ללמוד משהו על המקדש ולתת את הקונטקסט, שוב, גם ההיסטורי, הארכיאולוגי, אולי קצת גם פרשני של הטקסט. אז ספר מלכים א', פרקים ז' וח', עוסקים בעריכות, בתיאור של בניית בית המקדש, כמובן שלא נקרא הכל, אבל מה שרציתי והדגשתי פה כמה דברים שרואים שמדובר לפי המקרא במבנה מאוד מונומנטלי, כן, 60 המאורכו, 20 רוחבו, יש בו שלושה חלקים, אולם, היכל, דביר, יש חיפוי, בנייה באבני גזית, וחיפוי בצלעות ארזים, צלעות ברושים, חיפוי זהב, כלומר, לא מדובר באיזשהו אתר פולחן קטן שאי אפשר לשים לב אליו, אלא משהו באמת בולט ועשיר, נקרא לזה כך. ההכנות שמתוארות לבניית המקדש, כמובן מוכר שהביאו הרבה מאוד אנשים שהשתתפו בבנייה הזאת לפי התיאור המקראי, והבנייה שלנו נמשכה 7 שנים, כלומר מדובר במפעל מאוד מאוד גדול ומנומנטלי. הנה זה התוכנית שאפשר, שוב, אנחנו מכירים את זה הכל מהתיאור המקראי, על העמידות הגדולות, וכבר הרבה חוקרים עסקו בדמיון בין התיאור הזה של המקדש של שלמה, כולל העמודים האלה של יכין ובועז, למקדשים אחרים שאנחנו מכירים באופן פיזי, מהממצא הארכיאולוגי. יש פה כמה דוגמאות, גם מתקופות קדומות יותר, אם זה למשל חצור, המקדש הכנעני בחצור, ואם זה מתקופות מקבילות במקומות קצת יותר מרוחקים, באנדרה ותל תיינת. הבאתי קצת, אני חושב אפילו, הנה כאן קצת דוגמאות. אתם רואים המקדש מאנדרה שהתקיים בתקופת הברזל, הברזל 1 ו-2, בצפון מערב סוריה של היום. הבנתי שלאחרונה אתר די נהרס לפני כמה שנים, אז הנה כמה תמונות שצלחתי להוציא עוד מהאינטרנט כשהאתר היה שלם ויפה. גם בתוכנית, גם בכל מיני איתורים, דברים שמזכירים את מקדש שלמה. גם המקדש שנחשף בתל תיינת, קצת לא רחוק משם, גם הוא מתוארך לתקופת הברזל, ויש, אתם רואים, את אותם שלבים ואותו דברים שמאוד מאוד דומים לתיאור המקראי. וכמובן יש לנו מקדשים בכנען. אני מביא את זה כאן כי בעצם, למרות שאנחנו מדברים על תקופה יותר מאוחרת, אבל מאוד מאוד חשוב להבין, נראית פה דוגמה, כן? אפשר לראות פה את המקדש בשכם ואת מגידו, והמקדש בחצור שדיברנו אליו, המקדש בלחיש. אפשר להביא עוד הרבה מאוד דוגמאות, כן? חיה בדיוק סיפרה שאני חוזר מחפירה בתל בורנה, אתר שהוא קטן, וגם בו בתקופת הברונזה המאוחרת ישנו מקדש. כלומר, כל עיר, אפילו עיירה שחידדה את עצמה בתקופה הכנענית, היה לה איזשהו מקדש בתוך העיר, במרכז העיר. זה נכון לתקופת הברונזה המאוחרת, או בכלל תקופה הברונזה, תקופה הכנענית. תכף נראה מה קורה בתקופה יותר מאוחרת, אבל לפני כן, אחד הדברים, הנקודות שעליהם רציתי לתת את הדעת, זה הנושא של המיקום. איפה המיקום של המקדש? אז אנחנו, מה זאת אומרת איפה המיקום? בהר הבית, כולם יודעים. אבל, וחי הזכיר הזה קודם, איפה זה נמצא ביחס לעיר עצמה, לירושלים? אז לפני שניגע במה שאנחנו מכירים מהשטח, קודם כל נפנה חזרה לתיאור המקראי, שהוא בעצם, בו התחלנו, ממנו אנחנו מכירים את אותו מקדש של ימי בית ראשון. ואז הנה שוב אותו סיפור על העקדה שמוזכרת ארץ המוריה, שיותר מאוחר בספר דברי הימים מקשרים את הר המוריה למקום של בית המקדש, וזה נמצא איפשהו על אחד הערים, לא בתוך עיר, לא בתוך יישוב, אלא במקום, כן, מקום מרוחק. כל הסיפור הוא מתרחש במקום שהוא רחוק
מאזור מיושב על ידי בני אדם. ספר שמואל, שמספר לנו כבר יותר על ההתקדשות של המקום, אז יש כמובן את הסיפור על גורן ארוונה היבוסי, שדוד כבר קונה אותו ומאתר אותו, ואחר כך, שוב, בעיקר בדברי הימים, עושים את הקישור הזה בין אותו גורן לבין ויאמר דוד, זהו בית השם האלוהים, זה מזבח לעולי ישראל. כלומר, זה המקום שנבחר, שנבחר להקים שם את המקדש. ואם אנחנו מזהים באמת את הגורן בהר הבית, זו תמונה יפה ש... כן, איזשהו שחזור שערך אלין ריטמייר בספר שלו על הר הבית. כן, אנחנו מדברים על הר כיפה, שיש איזה גורן, כן, מקום שהוא מרוחק מהעיר, שהוא לא המקום המיושב אלא מקום יותר חקלאי. וכאן נכנס ומתייחס ממש בדקה להצעה שעלתה בנאמר ב-20 השנים האחרונות לגבי המיקום של ירושלים הקדומה לא בעיר דוד אלא בהר הבית עצמו. אז לא נעבור על כל הטיעונים של ישראל פינקשטיין או דליפשיץ יהודו כוך וגם ארץ כנוף לפני כן. יש להם כמה טיעונים, או היו להם כמה טיעונים, למה עיר דוד פחות מתאימה אולי לירושלים הקדומה ולמה הר הבית יכול להתאים. כמובן שארכיאולוגית אנחנו לא יכולים להוכיח את זה כל עוד אין חפירות בהר הבית. אני דווקא רוצה להתייחס, בגלל שכבר רבים וטובים ממני כבר ענו על התיאוריה הזאת, גם מבחינת הממצא שכן קיים בעיר דוד, גם מבחינת קצת ממצא שיש בפרויקט הסינון בהר הבית, שאנחנו כן יודעים מה לא היה או לפחות לא היו בהר הבית, ולכן לא נתעסק בזה כרגע. ואני רוצה להתייחס לטיעון של דעתי, הוא טיעון חזק, טיעון גיאוגרפי. הם טוענים כנגד התפיסה שעיר דוד או שירושלים הייתה בעיר דוד, אם הר הבית, בית המקדש נבנה על הר הבית, אז איזה היגיון יש בשטח פתוח גדול בתוך העיר, בין עיר דוד עצמה, השרידים שאנחנו מכירים, לבין הר הבית עצמה. כן, בואו נראה את זה פה בסרטוט. אז אתם רואים שזו עיר דוד, והר הבית נמצא ממש למעלה. כלומר, אם שלמה בנה את בית המקדש פה למעלה, מדוע יש שטח כזה גדול, לא הגיוני בתקופות האלו, לבנות את המקדש כל כך מרוחק? הם טענו שיכול ששוב שלכן צריך להקים את עיר דוד, את ירושלים הקדומה פה למעלה, זה התל. אז שוב אמרתי, כמה מחקרים שנעשו בשנים האחרונות הראו שקשה מאוד לקבל את העמדה הזאת. התל עצמו, בהר בית אין תל, כן, סלע האם לא כל כך רחוק מהמפלס של היום, ואנחנו יודעים שאין כנראה ממצאים קדומים כל כך בהר הבית, ולכן צריך לחזור לשחזור הקודם שראינו שהר הבית, ובעצם התיאור המקראי, שהר הבית היה מעין איזשהו גורן מחוץ לעיר. ובעצם נשארנו רק בשאלה, אז למה המקדש, אם בעצם העיר הייתה למטה בעיר דוד, למה המקדש לא נבנה בתוך העיר אלא מחוץ לעיר? אז בואו נראה את זה קודם כל במפה. כן, אתם רואים, זה פחות או יותר עיר דוד. ואם אנחנו רואים את פני המידה, אנחנו מסתכלים על הר הבית, מרכז הר המוריה, מרוחק 700 מטר צפונה, אנחנו מדברים על לפחות 50 מטר גבוה יותר מירושלים, החלקים הגבוהים של ירושלים, של עיר דוד. כלומר, ודאי שהר הבית, המיקום של בית המקדש, היה מחוץ לעיר. מחוץ לעיר, סמוך, אבל במקום גבוה מעל העיר. גם אם יבואו ויגידו, טוב, אז עכשיו בחפירות שנעשו בשנים האחרונות על ידי אלת מזר, ועוד קודם לכן על ידי בנימין מזר, אז נתגלו כבר באופל שרידים, דווקא מהתקופה הזאת של מהעשירית, מהתשיעית. גם שם אנחנו מדברים בעיקר על אזור האופל הדרומי, ואין לנו כל כך שרידים על הצפונה. אז שוב, ברור שממתח להר הבית אין לנו שרידים כי גם לא נחפר, אבל גם אלת מזר בעצמה טענה שהיה איזשהו רווח בין העיר עצמה להר הבית. אז הנה הרחבנו קצת את ירושלים גם לאזור הדרומי של האופל, אבל עדיין יש לנו מרחק של כ-500 מטרים
עד להר הבית עצמו, ושוב נשאלת השאלה למה המקדש כל כך מרוחק מהעיר. נוסיף עוד נדבך אחד, ירושלים בשיא גודלה במאות השמינית והשביעית לפני הספירה, הקיפה גם את הגבעה המערבית, ואפילו בשלבים האלה, הר הבית, תשימו לב בסרטוט הזה פה של יוחנן אהרוני, רואים שהר הבית הוא קצת בולט ככה, מעל העיר, כן, זה עיר דוד, זה האופל, זו הגבעה המערבית, שבוצרה כנראה על ידי חזקיהו, בסוף המאה השמינית, אבל עדיין הר הבית, בוא נאמר ככה, הר הבית ודאי, או בית המקדש ודאי לא היה במרכז העיר, כמו שהיינו מצפים, כמו שראינו במקומות אחרים בתקופה התנענית הקודמת. לכך, כדי להבין למה, צריך להבין בעצם מה היה הרעיון של הפולחן בתקופת הברזל, בוא נגיד אצל האוכלוסייה הישראלית, היהודאית, שזה נושא עמוק, כן, שצללתי לנושא, אתם רואים פה כל הספרים והמאמרים האלה זה רק מהעשור האחרון, ויש עוד הרבה הרבה קודם לכן, מחקרים שניסו להגדיר מהו בעצם אותו פולחן שהתקיים בממלכת ישראל, הן מהבנה מקראית והן מן הממצא הארכיאולוגי, והאמת שאנחנו לא יודעים הרבה על הפולחן הזה, כי בעצם אם אנחנו מסתכלים על המפה של מקומות הפולחן מתקופת הברזל, אז אנחנו רואים שאומנם יש לנו לא מעט אתרים שהתגלו בהם סימנים לפולחן בתקופה הזו, אבל אם תשימו לב, רובם הם חדרי פולחן, זאת אומרת חדרים שנמצאו בהם נמצאים שקשורים לפולחן, אבל לא ממש מקדשים, לפחות לא משהו שמקביל למה שמתואר לנו בירושלים, וגם מבחינת המיקום, אז אנחנו מתייחסים כן, למקדשים, שהם ממש מקדשים, שהם מסומנים פה באדום, אז באזור ההר המרכזי, אנחנו מדברים על שלושה, מוצא, לא מוצא שדיברנו לפני רגע מהניאוליט, אלא המקדש שנחפר על ידי ישוע כיסילביץ' ועודד ליפשיץ מתחת לגשר, שמתוארך למאות התשיעית, שמינית, וכמובן המקדש בערד והמקדש בתל דן. עכשיו, תל דן זה בכלל סימן שאלה, האם זה אתר ישראלי, או שזה אתר לפחות או ישראלי בהשפעה ארמית, או השפעה פיניקית, או בכלל שזה אתר שלא היה ישראלי, וגם התיארוך שלו מוטל בספק, והאמת שאת המקדש עצמו לא באמת מצאנו, זאת אומרת מצאו את המזבח, ויש איזה אזור שמניחים ששם היה מקדש בדן. ערד זה באמת יוצא דופן, יש לנו זה אפילו לא עיר, זה איזושהי מצודה שיש שם מקדש, וזה נושא אחר בעצם להתעמק למה בערד הוא כאן מקדש, ולגבי מוס אני תכף אחזור, אבל אם אנחנו רוצים לקחת, כן, הנושא של הכנס זה ההתחרות על הקדושה, אז המתחרה הגדולה ביותר בתקופה הזו על הקדושה הייתה כמובן בית אל, האתר הפולחן המרכזי של ממלכת ישראל, הממלכה הצפונית, שעל פי המקרא הוקמה על ידי ירובעם בן נבט. אז בית אל מזוהה בכפר ביתין, כן, זה החפירות שנעשו שם בשנות ה-30 על ידי ויליאם אולברייט וג'יימס קלסו, חשפו עיר כנענית עם מקדש ועיר ברזלית, מקופת הברזל, ללא שום מקדש. עכשיו תגידו לי, טוב, בסדר, לא כל חפירה צריך למצוא מקדש. אז שימו לב לתיאור שלהם עצמם. המטרה המרכזית שלהם בחפירה הייתה לחפש מקדש בתוך העיר, את אותו מקדש ירובעם, והם ממש היו מוכזבים שהם לא מצאו, עד כדי כך שיש כאלה שאפילו בשנים האחרונות רצו להגיד, אולי זה לא בית אל, מרוב האכזבה הזאת שהם לא נמצא מקדש בבית אל, אבל במחקר שפרסמתי לאחרונה, הראיתי שגם בית אל, אם אנחנו מסתכלים בפסוקים, אנחנו רואים שקודם כל כנראה לא מדובר על מקדש, אלא מדובר על מזבח, על במות, על מקום פולחן פתוח, ומה שיותר חשוב זה המיקום. שימו לב למסורות הקדומות מספר בראשית, המקום, הנקודה שנמצא מקדם לבית אל, בין בית אל ובין האי, כן? במקום שכן, איפה שיעקב חלם בחלום, לא היה שום ישוב, זה היה שוב מקום פתוח מחוץ לעיר, כלומר גם בבית אל מקום הפולחן נמצא מחוץ לעיר, אנחנו רואים את זה גם בתיאור בספר יהושע של הגבול בין בנימין לאפרים, שעובר בין בית אל, המקום מקודש, ללוז, שזה שם העיר, כלומר זה שני מקומות שונים, יש את העיר ויש אתר פולחן
מחוץ לעיר. אז זה המסקנות שהיו לי לגבי בית אל. אפילו הצעתי אתר שנמצא ממש מ-900 מטר מזרחית לכפר עצמו, אתר גבוה שנמצאו שם שרידים מתקופת הברזל. אתם רואים איזשהו מתחם כזה, מתחם שטוח שבו ככל הנראה התקיים פולחן, וגם לפי סקרים שערכנו וגם לפי חפירה קטנה שהראתה שבעיקר היו שם קערות, כלומר היו שם איזשהם הפולחן הוא התבצע הרבה על ידי התכנסות של אנשים שבאו כן, לעשות חינגות, כן, לעשות חגיגות, פיסטינג מה שנקרא, העצמות, צלמיות. ואם אנחנו הולכים למקומות אחרים, זאת אומרת שוב, זה לא אמור להפתיע אותנו, כי אם אנחנו מסתכלים על התיאור המקראי, אז אנחנו מכירים את, על כל גבעה גבוהה ותחת כל עץ רענן, זאת אומרת מקומות הפולחן היו מחוץ לעיר, גם בסיפור של שמואל שיוצא מחוץ לרמה כדי להקריב. ואולי אחד הדברים החשובים בקשר לירושלים, תראו ששלמה הוא לא בונה רק את בית המקדש מחוץ לעיר ירושלים, אלא הוא בונה גם במה לחמוש שיקוץ מואב בהר אשר על פני ירושלים, כבר נראה הר הזיתים. כלומר זה לא רק לאלוהי ישראל אלא אפילו לאלוהי מואב. ואפשר להביא עוד כמה דוגמאות נוספים, גם הארכיאולוגיה, הר עיבל והר גריזים שלאחרונה הוצאה, שהשלב הראשון בו היה כבר בתקופת הברזל, כולם נמצאים מחוץ לעיר. אני ממש לקראת סיכום, רק נקודה אחת על מוצא. גם במוצא המקדש עצמו ככל נראה לא נמצא בעיר, בעיר הברזלית עצמה. קשה מאוד לדעת איפה בדיוק הייתה העיר, אבל ככל הנראה אם אנחנו מסתכלים על המפה, אז יש את הכפר קולוניה, והאתר עצמו נמצא קצת יותר למטה, אולי קרוב לדרך כאיזשהו מקדש דרך. וממש לסיכום, כדי להבין, נו, אז מה זה אומר? למה בעצם אתר פולחן היה מחוץ לעיר? אז אפשר לקרוא את פרק ח' ולראות לפחות הרטוריקה של ספר מלכים, למה צריך את המקדש, זה לא איזשהו מקדש עירוני כמו שאנחנו מכירים בעירים הכנעניות ששייך לאליטה של אותה עיר, למלך, אלא זה אתר שאמור לאסוף אליו את בני ישראל, כן, את, את, את הקהל הרחב, משהו שאמור להיות הרבה יותר פתוח. ואם אני מסכם, אז מצד אחד ראינו שהתיאור של המבנה הוא תיאור ממש של מקדש, כמו מקדשים בערים שאנחנו רואים, או בערים הכנעניות לפני כן, או בערים במקומות יותר מרוחקים גם בתקופת הברזל. אבל המיקום של המקדש, ביחד עם מה שקראנו הרגע על האופי של הפולחן, מלמד ששלמה עדיין שמר על האופי המיוחד של פולחן שהוא פתוח לקהל הרחב, פולחן חיצוני, ולכן המיקום של המקדש היה דווקא מחוץ לעיר ולא בתוך העיר. חרדתי בדקה שתיים, אז אני אסיים פה. תודה רבה. תודה רבה על ההרצאה, שבאמת ככה פותחת, אני חייבת לומר, אני שייכת לאנשי תקופת הברזל, אז פותחת אופקים חדשים, אני חייבת לומר, וראש אחר לגמרי ממה שאפילו אני חשבתי עליו עד היום. ההרצאה, שתי ההרצאות הבאות, עוד פעם חוזרות, אומנם אנחנו בעת העתיקה, אבל בעת העתיקה המאוחרת יותר. ההרצאה הבאה תהיה של פרופסור פטריך. פרופסור יוסף פטריך הוא גמלאי של המכון לארכיאולוגיה באוניברסיטה העברית. הוא יזם סקרים וחפירות במערות מדבר יהודה, ניהל במהלך 10 שנים חפירות רחבות היקף בקיסריה, מדרום לעיר הצלבנית, והם נחשפו תאי הזינוק של הזירה למרוצי מרכבות, קריית הנציב הרומי והמושל הביזנטי ומכלול גדול של מחסנים. פרסם למעלה מ-30 מאמרים רק על הר הבית ובית המקדש, ובכללם פרק רחב יריעה על נושאים אלו בספר ירושלים בימי בית שני בהוצאת יד בן צבי. הוא ירצה על הפנייה אל השמש בפולחן בימי הבית השני, ושם ההרצאה במלואה, אבותינו שהיו במקום הזה אחוריהם אליך לשם ופניהם קדמה, הם המשתחווים קדמה לשמש, על הפנייה אל השמש בפולחן בימי הבית השני. בבקשה. תודה רבה לך, יא.
אני רק אעלה את המצגת. שלום לכולם. אם כך, אני עוסק, למרות כותרת ההרצאה שהיא מובאה מספר יחזקאל, אני עוסק בעיקר בבית השני. כך ביחזקאל ח' מדובר על 25 איש עומדים בחצר אדוני הפנימית בין העולם למזבח, מקום המותר לכהנים בלבד, אחוריהם אל היכל אדוני ופניהם קדמה והם המשתחווים קדמה לשמש. יחזקאל ראה בכך משום עבודה זרה, אך מאוחר יותר בימי הבית השני ראו בפנייה אל השמש מנהג אבות, פרקטיקה פולחנית שהשתנתה ולא עבודה זרה. כך למשל במשנה סוכה ה' אנחנו קוראים אבותינו, אבותינו שהיו במקום הזה, אחוריהם אל היכל אדוני ופניהם קדמה והם המשתחווים קדמה לשמש ואנו אתה לעינינו, כלומר פונים מערבה. משפט זה על ידי הכהנים שניים במספר נאמר בראשיתה של תהלוכת ניסוך המים שיצאה משער המזרח אל השילוח מימי חול המועד סוכות. הכהנים שחצוצרות בידיהם החלו מערכם עוד בלילה של שמחת בית השואבה ואחר קריאת הגבר, ועשו דרכם כשפניהם למזרח תוך תקיעה בחצוצרות. מן העזרה הגדולה דרך עזרת הנשים אל שער המזרח שלה. בעת שהירה החמה הם סובבו פניהם מערבה אל המקדש ואמרו משפט זה. משם הם הלכו אל השילוח להביא מים לנסך המים שנערך על מזבח העולה. זה נאמר במשנה ומשקף כנראה את סוף ימי הבית, מנהג שהשתנה. ואומנם בפולחן היומי במקדש עד ימי החשמונאים נהגו לקרוא מדי בוקר לקראת זריחת החמה אורה למה תישן אדוני הקיצה אל תזנח לנצח, שזה מובאה מתהילים פרק ממדלת. יוחנן כהן גדול ויוחנן הורקנוסח השמונאי אסר על המעוררים כפי שכתוב במשנה מעשר שני ובמשנה סוטה. נשאלת השאלה מי הם המעוררים. יש פרשנויות של חוקרים וחכמים שונים, אני אקח את הרמב״ם. לפי הרמב״ם המעוררים הם הלוויים שהיו אומרים כל יום בשעת קריאת השיר של הקורבן, כלומר תמיד של בוקר, ומיד נחזור לקורבן התמיד. אורה, למה תישן אדוני? השתיקה מכך וביטל אמירה דבר זה, מפני שהיו אומרים אותו כאילו טובים האדוני יתעלה שפחו וצועקים אליו, וזה לא יאות כלפי הבורא ישתבח. החוקר הדגול, פרופסור הרב הפרופסור שאול ליברמן, חוקר תלמוד ירושלמי, לפיו הסיבה האמיתית כדי להסיר כל שמץ של דמיון לעבודה זרה, כיוון שבמקדשי מצרים קראו מדי בוקר בפתיחת שערי המקדש אורה בשלום. כלומר עד ימיו של יוחנן הורקנוס מייסוד הבית השני נהגו לפנות אל השמש העולה באמירה הזאת אורה למה תישן אדוני. זהו הנוהג שכנראה משתקף, שנהג כבר בימי בית ראשון שמשתקף בדברי יחזקאל.
הזכרנו את קורבן התמיד, שני קורבנות תמיד הוקבו מדי יום במקדש, תמיד של בוקר ותמיד של ערב. זוהי מצווה מדאורייתא. ההכנות לתמיד של בוקר החלו סמוך לקריאת הגבר, שזה כשלוש שעות לפני זריחת החמה. כהן מיוחד הנקרא רואה היה מופקד על הספייה מראש מבנה גבוה והחזה על עלות השחר. יש לנו קריאת הגבר, יש לנו עלות השחר, עדיין לא זריחת החמה. רק אז בעלות השחר הובא התלה מלשכת התלאים, השביתה החלה רק ששמע שוחט את כל שערי המקדש מפתחים. האיברים של הקורבן הועלו למזבח רק עם זריחת החמה. קדמה לכך קריאת שמה. אתם רואים איך יש לנו בקורבן התמיד מעקב סדיר וקבדני אחר מהלכה של השמש עד זריחה, ורק אז מעלים את האיברים אל המזבח. קריאת שמה של שחרית נאמרה ונאמרת, מי שאומר אותה, קודם להנץ החמה, כדי שיגמור לקרוא לברך ברכה אחרונה עם הנץ החמה, ושיעור זה כמו איסור שעה, איסור שעה קודם שתעלה השמש. כך הרמב״ם, כלומר, גם במקדש וגם באמירת שמה בפולחן האישי, ישנו הנושא של זריחת השמש הוא רלוונטי. בישראל בכלל, לגבי היסיים, כת יהודית, גם כת אבל יהודית, היסיים במשכנותיהם היו פונים מדי בוקר אל השמש העולה ויותר הם עשו למלאכת יומם. כך ציטוט, לפני עלות השמש אינם מוצאים מפיהם דבר, דבר חול, והם פונים אליו בתפילות אשר קיבלו מאבותיהם, כאילו מחלים פניו לעלות. זה תרגום ליזה אולמן. התרפאות היא כיתה יהודית של, נאמר, מנהלים חיי עיון במשכנותיהם, שזה מעבר לרמת המראותיס מול אלכסנדר ומצרים, הם מתפללים פעמיים ביום עם שחר ועם ערב, בעלות החמה בקשתם ליום יפה בעיר, יפה בעיר באמת, היינו שמחשבותם תתמלא אור שמיים. ובחג אחת לשבעה שבועות עם שחר הם עומדים ופניהם וכל גופם פונים מזרחה ובראותם את השמש עולה פורסים ידיהם אל השמיים ומתפללים ליום יפה בהיר לדעת האמת ולצלילות המחשבה. תרגום סוזן דניאל נטף מפילון על חיי העיון. כלומר פנייה אל השמש נהגה גם בפולחן האישי, אבל לענייננו חשוב יותר הפולחן במקדש כפי שראיתי. כלומר המסקנה, מעקב יומיומי אחר זריחת החמה אפשר לדעת את אזימות הזריחה, כיוון הזריחה מדי יום. לא היה כל קושי לדעת מראש באיזה יום תהיה התאמה בין מפני המקדש. והנה כאן אני עובר לתחום שלי, אני לא איש מקרא ולא איש מקורות חז"ל, אלא ארכיאולוג וענייני במפני המקדש, דברים שפרסמתי להם הרבה כפי שנאמר קודם. כאן נשאל שלוש שאלות. מתי נכנס הבית השני? מה היה המפנה של המקדש? השני, ומה היה אז עם זריחת החמה בעת חנוכת הבית? לוח כרונולוגי קצר שיכניס אותנו למסגרת, חורבן הבית הראשון 586, כ-50 שנה אחר כך הצהרת קורש, חנוכת הבית השני בידי זרובבל הייתה רק ב-515 לפני הספירה, נחמיה, ימי עזרא נחמיה כ-70 שנים אחר כך, חנוכת המזבח של החשמונאים 164 לפני הספירה, חנוכת מקדש אורדוס 17 לפני הספירה ו-70 חורבן הבית השני. לגבי חנוכת מקדש שבי ציון, על פתא לירח אדר והיא שנת שש למלכות דריבש מלכה, זה בארמית ועברית, ושלושה באדר שהיא שנת שש למלכות המלך דריבש. שלושי באדר שנת שש למלכות המלך דריבש. ונאמר שחנוכת הבית נחוגה על ידי בני ישראל, הכהנים הלויים ושאר בני הגולה בחדווה וברוב קורבנות. מה זה הייתה חגיגה רצינית?
עכשיו העניין שלי הוא בשמש, בשמש העולה, ובתאריך חנוכת המקדש. אמרנו, אתם רואים שאפשר במחשב לעשות חישובים והתאמות והמורות בין לוח בבלי שנהג בישראל. אתם רואים באמצע כתוב שלישי בחודש אדרו ושש לדריווש הראשון, שזה מתאים בלוח היוליאני שהוא לוח שימש ל-12 במרץ שנת 515 לספירת הנוצרים. אם כך נשאל את עצמנו מתי פניאז, מתי זרחה השמש ב-12 במרץ 515 לפני הספירה. אבל עוד נאמר שחנוכת מקדש זרובבל הייתה אירוע חד פעמי, זה אולי מפליא, להבדיל מחנוכת המזבח של החשמונאים הנהוג עד ימינו. חג חנוכה זה לא שב ונחוג מדי שנה, ומעניין שגם בקרב עמים אחרים לא היה נהוג חג שנתי של חנוכת מקדש. זה נראה אולי מוזר, אבל זה בעיקר בישראל ובעמים. עולה השאלה, האם השלישי באדר היה מועד אקראי? המשכן אוהל מועד נחנת במדבר בכ"ג באדר או באלף בניסן. מקדש שלמה נחנת בזין תשרי. חנוכת הבית, השלישי באדר. תראו שהתשובה נגיעה מכיוון מפתיע. וכאן אני עובר להיבט הארכיאולוגי שעסקתי בה ופורסמו דברים כבר שנים רבות. אם כך, שאלה שנייה, מה היה מפני המקדש? על הר הבית ישנה ברמה העליונה בכלל בכל הר הבית וברמה העליונה סדרה של בורות שמסמנים איזשהו מתאר שהקווים האדומים מסמנים אותו, ובצד הדרומי של המתאר הזה בולט בור יוצא דופן ובור מים מספר 5 שאתם רואים אותו מודגש באליפסה. בור מים מספר 5, אורך הזרוע הארוכה שלו 54 מטר. לא את הדעת לכך, עומק 15 מטר. זה בור אדיר. והראיתי במאמרים שהוא מאפשר לקבוע את מקומו המדויק של המזבח, ולפיכך גם את מקום המקדש והעזרה, כי מסכת מידות נותנת מידות יחסיות, המרחקים בין המזבח, חזית המקדש, מידות כל המקדש, ושאר המרכיבים שלו, וכך בשיקופית אתם רואים באליפסה מקום הבור ולפיו מיקום המזבח המזרה. מה שיוצא מקביעת מקומו של המפנה של המקדש לפי הבור הזה הוא שחזית המקדש פנתה 9.7 מעלות דרום על המזרח. ידוע שהמקדש פנה למזרח, כן? חזיתו הייתה מצופה זהב, והמסתכל ממזרח עיניו הוקה בסנדרים. אבל מה בדיוק במזרח? זה בור מים מספר 5 מציין, 9.7 מעלות דרומה למזרח. הזרועות המזרחיות של הבור חבקו את כבש המזבח, כפי שמוצא כאן, והזרוע המערבית נצביעה כנראה על מקומה של לשכת הגולה, וזרוע זו נראית כמו סדק גיאולוגי. אתם רואים להבין מהזרועות האחרות, ואם מהזרועות האחרות היא מין הכלכלה כזאת. עניין הכיור, שהוא גם הוא חשוב, גם הוא נמצא בין הכבש לאולם, 22 אמה, ולגביו אנחנו יודעים שהוא הוזן על ידי מוכנה. מוכנה זה גלגל מים, כפי שאתם רואים כאן. כך כתוב במשנה. וגם זה, בור המים הזה עם הזרועות שחובקות את המזבח, מאפשרות להפעיל גלגל מים מעל הבור הזה ולהזין את הכיור ולשטוף את המזבח. אם כך, בור מים מספר 1 זה הראיה שמאפשרת לנו לקבוע את מיקום המזבח, המקדש ואת המפנה שלו. ראיה תומכת לכך יש לנו ממגילת המקדש, שהיא חיבור מראשית ימי החשמונאים, בערך 150 לפני הספירה, ושם מובא התיאור של המקדש בין זמנם, בין ימי החשמונאים,
מלבד המזבח נשתמר במגילת אורן של שלושה מבנים שנמצאו בסמוך למקדש, בית הנסיבה מצפון, בית הכלים ובית הכיור. ענייננו בבית הכיור, אתם רואים, של יגאל ידין. הזרוע המערבית, אמרתי, נראית כזה סדק גיאולוגי. מגילת המקדש נותנת מרחקים בין המזבח לבית הכלים ובית הכיור, ואם הם מתמים לפי המרחקים שניתנים במגילה, אנחנו מוצאים שבית הכיור נמצא מעל הסדק הגיאולוגי, ובמגילה נאמר שסביב לכיור הייתה תעלה שנגזה את מימיו, ועליה, על התעלה הזאת נאמר במגילה, ועשית תעלה סביב לכיור אצל ביתו, והתעלה הולכת מבית הכיור למחילה, יורדת ופושטת אל תוך הארץ, אשר יהיו המים משפחים והולכים אליה ועובדים בתוך הארץ. אמרנו, הזרוע המערבית נראית כסדר תיאולוגי, ונדמה שזוהי המחילה שעליה מדובר. אם כך, על פי המידות הניתנות במגילה יוצא שבית הכיור נמצא בדיוק מעל הזרוע המערבית של בור מספר 5, והסדק הגיאולוגי הוא המחילה יורדת ופושטת אל תוך הארץ הנסגרת במגילה. זוהי ראיה שנייה חיצונית התומכת בהצעה שבור מים מספר 5 משבר במדויק את מיקומן של המזבח, המקדש ומקומים מבנים שונים שהקיפו אותו. אם כך, עולה השאלה, מתי, באיזה אזימות זרחה החמה ביום חנוכת המקדש? אתם רואים, יש גם כאן תוכנות שמאפשרות, ובכך נעזרתי באסטרונום דוקטור יונתן דבור, ויש בג' באדר שמתאים ל-12 במרץ 515 לפני ספירת הנוצרים, בשתי תוכנות מחשוב יוצא שאזימות הזריחה, אני מפריע למישהו? יוצא שאזימות הזריחה הוא 98.5, ושעת ההגעה לאזימות 99.7, שזה מפני המקדש, הוא 9 דקות אחר כך. זמן מספיק לטקס של זריחת חמה. וכך, המסקנה המפתיעה היא שמפני המקדש הוא שהכתיב את המועד המדויק לחנוכת הבית השני, מקדש זרובבל. למסקנה מדהימה, לדעתי, ושתסכימו איתי. כאן יש לי שני שקפים מתודולוגיים שמצביעים את קווי זריחת החמה מעל הר הזיתים וחדרת הקרניים אל תוך האולם, ההיכל, עד שהוא מגיע לפרוכת. לא כל יום בשנה כשהשמש זורחת הקרניים חודרות כל כך עמוק כפי שאתם רואים כאן. זה כל שיקופית כזאת היא בהפרש של שתי דקות. אתם רואים שהקרני השמש מהירות יותר ויותר מהפרוכת שתוחמת בין ההיכל לקודש הקודשים. על השאלה ששואלים תמיד כיצד יכלו הבונים להתאים בין מפני המקדש לאזימות הזריחה, וכיצד ידעו לקבוע את תאריך חנוכת הבית בדיוק ביום בו השמש תזרח באזימות שיתאים למבנה המקדש, כבר עניתי, כיוון שראיתם שהפולחן היומי היה במעקב קרוב וצמוד אחר השמש העולה, ועד ימי החשמונאים אפילו פנו אל השמש העולה. אם כך, סיכום, פנייה אל השמש העולה נהגה בפולחן במקדש עוד לפני חורבן הבית, כאמור בספר יחזקאל, ופסקה רק בימי החשמונאים. מעקב אחר זריחת החמה בזיקה לקורבן התמיד נהג כל ימי הבית. מפני הבית לפי בור מים מספר 5, 99.7 מעלות, תואם יפה לאזימות זריחת החמה בתאריך חנוכת המקדש. במועד האמור העירה השמש בעת הזריחה את הבית למלוא אורכו מפתח האולם דרך פתח ההיכל עד פרוכת קודש הקודשים. אין כאן צירוף מקרים. חנוכת הבית נקבעה מראש למועד שבו ידעו הבונים על פי תצפיותיהן שהשמש תזרח בדיוק באזימות המתאים לציר האורך של המקדש. חנוכת המקדש נתקיימה במועד שאין בו שום ייחוד אסטרונומי או דתי.
המועד נקבע בהתאמה לאזימות של מבנה המקדש אל השמש העולה. יש בתוצאה זו כדי להוכיח שציר האורך של בור מים מספר 5 משקף נכונה את מבנה המקדש ומקומו. הוכחה שלישית. על כל הדברים האלה אפשר לקרוא בפירוט במאמר הזה שהתפרסם לפני מספר חודשים בספר לכבודו של ההיסטוריון הדגול בצלאל בר כוכבא. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור פטריך. ובתחילת ההרצאה שלו הוא הזכיר את החצוצרות, הוא הביא שם איזשהו טקסט שמזכיר את החצוצרות, וזה מחבר אותנו ככה ממש בצורה ישירה להרצאה האחרונה של המושב הזה, שהיא של דוקטור משה פיאמנטה. דוקטור משה פיאמנטה הוא מוזיקולוג, זה מחבר אותנו כמובן לחצוצרות. הוא עוסק בתחום הארכה מוזיקולוגיה שחוקר את המוזיקה בתקופות העתיקות. עבודת הדוקטורט שלו עוסקת בשימוש בחצוצרות במקדש ומחוץ לו מתקופת המקרא עד לסוף תקופת התנאים. הוא מרצה למוזיקה בחוג לאומנות במכללת דוד ילין ובמוסדות שונים, וכן מורה לפסנתר. ולאחרונה הוא פרסם מאמר בכתב העת של Hebrew Union College העוסק בחצוצרות ובשופרות במגילת המלחמה ממגילות מדבר יהודה, ואין אין דרך ראויה יותר לסגור את המושב הזה בהרצאה הזאת. מבקש. טוב, שלום לכולם, צהריים טובים. קודם כל אני רוצה להודות למארגני הכנס וליושבת ראש המושב. בהרצאה הזאת אני אספר מעט על הגישות ועל שיטות המחקר בהן השתמשתי בכתיבת עבודת הדוקטורט שלי שהוגשה בשנת 2019. זו כותרת העבודה. מטרת המחקר הייתה לברר היבטים שונים הקשורים לחצוצרות מימי הבית השקופת התנאים, בכל הקשור לתפקידיהן, לזהות המנגנים בהן, לסוגיהן, לחומרים מהם נעשו, לצורתן, לדרכי עשייתן, לצלילים שהושמעו בהן ולמשמעותן הסמלית. אז ראשית, צריך לדון בשאלה מהו התחום שנקרא ארכיאומוזיקולוגיה. מוזיקולוגיה היא תחום מחקר נרחב מאוד, המבקש לחקור את מכלול התופעות הקוליות והמוזיקליות בתקופות שונות בהיסטוריה האנושית. ארכיאומוזיקולוגיה היא ענף מחקרי צעיר יחסית, שקיבל תנופה בעיקר בעשורים האחרונים, והוא מתמקד במוזיקה ובעולם הצליל ותרבויות העתיקות, כגון מסופוטמיה, מצרים, התרבות העברית הקדומה ועוד. השאלות הנשאלות במסגרת מחקר זה הן למשל, באילו כלים ניגנו? מה ניגנו או שרו ובאילו אירועים? מי היו המוזיקאים ומה היה מעמדם החברתי? איזו השפעה רגשית או פסיכולוגית הייתה למוזיקה ועוד? לדוגמה, התמונה שלפנינו לקוחה מתוך עמוד טריאנוס ברומא, שנבנה בשנת 113 לספירה. סצנה זו מתארת טקס פולחני המכונה דוסטרציו, שמטרתו היא תיאור המחנה הצבאי והלגיונות הרומים. מצד שמאל, אנחנו יכולים לראות היטב טקס שנערך על גבי מזבח. במרכז מופיעות בהמות שונות המובלות להעלאה לקורבן. ומצד ימין, אנו רואים מספר נגנים הנושפים בחצוצרות ארוכות וישרות, המכונות טובה, ובקרנות עגולות המכונות קורנו. תיאור מעין זה יכול ללמד אותנו רבות, למשל, על האופן בו נעשה שימוש בצבא הרומי בחצוצרות ובקרנות, בטקסים פולחניים,
על המאפיינים הצורניים והטכניים של כלים אלו, על אופן הנשיפה בהם ועוד. מדובר בתחום מחקרי שיש בו אתגרים רבים. ראשית, כיוון שאין בידינו הקלטות וספרי תווים המתעדים את המוזיקה שנעשתה בתקופות העתיקות, כל שנותר מנהגי השירה והנגינה של העת העתיקה הוא רק ההד העמום העולה מהטקסטים והממצאים הארכיאולוגיים השונים באופן מקוטע וחסר. לכן המידע העולה מהטקסטים הקדומים והממצאים הארכיאולוגיים הינו מועט ביותר. האתגר השני הוא מיעוט המחקרים בנושא. בנוסף, רוב המחקרים שנערכו עד היום עסקו בהיבטים ספציפיים ומצומצמים הנוגעים לכלים אלו שלא חוברו בכדי תמונה רחבה. המחקר שאציג לפניכם היום הינו אחד מן הניסיונות הראשונים שנעשו עד כה, ואף הנרחב ביותר, במגמה לבחון כלי נגינה אחד על היבטיו השונים, לאורך תקופות שונות בהיסטוריה היהודית הקדומה, תוך שילוב ייחודי וראשון מסוגו של שיטות מחקר שונות, כפי שאפרט בהמשך. עד כה, חוקרי המוזיקה העתיקה התמקדו בעיקר בניתוח הממצא הארכיאולוגי, וראו במקורות הכתובים מקורות משניים שאינם מהימנים מבחינה היסטורית. ואם כפי שהראיתי בעבודה, ניתוח מדוקדק וזהיר של המקורות הללו יכול להניב מידע חשוב ומסקנות רבות. בנוסף, רבים מן המחקרים שנעשו עד היום בתחום הארכיאומוזיקולוגיה לוקים באנכרוניזם, תוך שהם לומדים לדוגמה מתיאוריו של יוסף בן מתתיהו ומתיאורים שונים המופיעים בתלמוד הבבלי והירושלמי על המוזיקה שנעשתה בתקופת הבית הראשון וכן הלאה. בעבודה זו בחנתי מחדש את המסקנות שעלו עד כה במחקר וביררתי אלמנטים ואפשרויות חדשות תוך שילוב שיטות מחקר שונות באופן שלא נעשה עד היום. המישור המחקרי הראשון כלל ניתוח מדוקדק של מקורות ספרותיים שחוברו מתקופת המקרא עד לסוף תקופת התנאים, המתארים היבטים שונים הקשורים לחצוצרות. אז המקרא, מגילות מדבר יהודה, מקורות שונים בספרות בית שני, כמו כתבי יוסף בן מתתיהו, ספר בן סירא ועוד, ספרות התנאים, המשנה, התוספתא, מדרשי ההלכה וכו', מובאות תנאיות, כלומר ברייתות בתלמודים, ופירושים אמוראיים למקורות התנאיים, המצויים בתלמוד הבבלי והירושלמי, כתבים מהתקופה ההלניסטית והתקופה הרומית, כתבי פוליביוס, פרונטינוס, פלוטרכוס ועוד. מלאכת הפקת המידע מן המקורות הללו הייתה משימה ארוכה ומאתגרת שהצריכה לימוד מעמיק ויסודי של דרכי הניתוח המקובלות כיום בכל אחד משטחי המחקר הללו. אני גדלתי בניתוח הסונטות של בטהובן והפוגות של יואן סבסטיאן באך, ובבואי לעסוק במקורות הללו הייתי צריך לעשות הסבה מקצועית נרחבת ומדוקדקת כדי להיות מסוגל לנתח כראוי את הטקסטים האלה. מישור המחקרי השני כלל בחינת הממצאים הארכיאולוגיים המתארים את החצוצרות שרווחו באותן תקופות במרחב הארץ ישראלי ובתרבויות שכנות, וכן ממצאים הקשורים להיבטים שונים של השמעתן, למשל אבן הפינה הדרומית מערבית של חומת הר הבית והכתובת לבית הפקיעה, דגם החצוצרות על גבי מטבעות מרד בר כוכבא שעליו נשמע בהמשך, ממצאים מתרבויות שכנות כמו שרידי חצוצרות יווניות ורומיות שנמצאו בחפירות ארכיאולוגיות, תיאורים ויזואליים המופיעים על גבי עמוד טריאנוס ברומא, ארונות קבורה רומיים עם המאות השנייה השלישית והשלישית הספירה ועוד. התרומה העיקרית והייחודיות שהבאתי למחקר הייתה בחינת המקורות שצוינו לעיל בעין של מוזיקולוג, תוך שילוב כלי מחקר שונים מתחום המוזיקולוגיה, כמו אורגנולוגיה, פסיכואקוסטיקה, אתנומוזיקולוגיה ועוד. התמונה הזאת צולמה במסגרת הכנת התערוכה צלילי מוזיקה עתיקה שהוקמה בשנת 2009 במוזיאון ארצות המקרא ונוהלה בידי אוצרת המוזיאון ג'ון גודניק ווסטנהולץ, זכרה לברכה. זכיתי להשתתף בהקמת התערוכה ובכתיבת הקטלוג לממצאים שהוצגו בה. הכלי אותו אני בוחן בתמונה הוא חליל עשוי מעצם שנמצא בירושלים, בעיר דוד, ומתוארך לשנת 70 לספירה בקירוב. ניתן להתרשם מהנקבים שנוקבו בעצם כדי להפיק צלילים וגבהים שונים. שילוב זה של שיטות מחקר ותחומי דעת שונים הניב מסקנות וחידושים שלא היו מושגים באמצעות שיטות המחקר המקובלות. למשל,
מתן פרשנויות חדשות למונחים המוזיקליים המתארים את השמעת החצוצרות והשופרות במגילת המלחמה, ממגילות מדבר יהודה. מסקנות מחקר זה התפרסמו בגיליון הקרוב של כתב העת של ההיברו יוניון קולג'. הצעות שונות באשר לזהותם של הכלים המכונים במשנה ובתוספתא קרן פשיטה, קרן עגולה וחצוצרת של פרקי. ניתוח המקורות בספרות התנאים ובספרות בית שני המתארים את השימוש בחצוצרות, במקדש, בימי חול, בשבתות, בחגים ובתעניות, והעלאת השערות ומסקנות במגוון נושאים. למשל, מה היו הזמנים והאירועים בהם השתמשו בחצוצרות במקדש? זהות המנגנים בחצוצרות במקדש ומספר החצוצרות בהן נעשה שימוש. הצעות שונות לפירוש מונחים המתארים את הקולות שהושמעו בחצוצרות ובשופרות, כגון תקיעה, תרועה, שברים, יבבה. מה הייתה טכניקת הנגינה המשיפה בחצוצרות? מאילו חומרים נעשו החצוצרות ששימשו במקדש? מה היו מידותיהן, צורתן ודרכי עשייתן? מבין שלל הנושאים הנידונים בעבודה, בחרתי להתמקד היום בניתוח דגם החצוצרות המופיע על גבי מטבעות מזמן מרד בר כוכבא, ולהדגים כיצד במקרה הזה השימוש בכלים מתחום המוזיקולוגיה מאיר את המידע העולה מהממצאים הארכיאולוגיים באור חדש. כידוע, בזמן המרד טבעו המורדים מטבעות מכסף ומברונזה על גבי מטבעות יוונים, ובעיקר על גבי מטבעות רומים שהיו קיימים ביהודה בזמן המרד. הטבעת המטבעות נעשתה בעיקר כאמצעי תעמולה וכהצהרת עצמאות וריבונות מדינית וכלכלית. זאת באמצעות מחיקת הכתובות והדגמים הרומיים שהופיעו קודם לכן על פני אותה מטבעות, והטבעת כתובות בעברית, באותיות עבריות, וכן דגמים שנבחרו על ידי המורדים, כמו חזית המקדש, כלים שונים, ארבעת המינים ואלמנטים צמחיים שונים. בנוסף, נתבעו גם דגמים של שלושה סוגי כלי נגינה, כינור, נבל וצמד חצוצרות, שעליהם אני ארחיב את הדיון. ייתכן שמדובר בסמלים הקשורים בפולחן שנערך במקדש, והם מבטאים את כניהת המורדים להקמת המקדש מחדש ולחידוש הפולחן בו. ייתכן גם שסמלים אלו קשורים בזיכרון העלייה לרגל לבית המקדש, במיוחד בחג הסוכות. התיאור על המטבעות מעלה מספר שאלות, מביניהן אדון היום בשתי שאלות עיקריות. ראשית, מדוע בחרו המורדים להציג דווקא דגם הכולל שני חצוצרות? הסיבה לכך קשורה כנראה לציווי המופיע בספר במדבר, פרק י', פסוקים א' עד ב', וידבר השם אל משה לאמור, עשה לך שתי חצוצרות כסף. וכן לעובדה שימוש במקדש בצמר חצוצרות, בעבודת הקורבנות ובזמנים שונים, כמו משנה תמיד, פרק ז', משנה ג', משנה סוכה, פרק ה', משנה ד', עליה שמענו בהרצאה הקודמת ועוד. בנוסף, בשונה מן הכינור ומן הנבל, המופיעים על גבי מטבעות הברונזה וכן על מטבעות הכסף, החצוצרות מופיעות אך ורק על גבי דינרי הכסף. ייתכן שהדבר קשור לחובת עשיית החצוצרות מכסף בלבד, המזכרת בספר במדבר וכן במקורות התנאים. אם נקבל את הטענה כי המורדים ביקשו לתאר את החצוצרות ששימשו בבית המקדש השני, הדבר מוביל לשאלה נוספת, והיא מהו המקור שעליו אולי התבססו המורדים לתיאור דגם החצוצרות שעל המטבעות. האם ניתן לראות בו זכר לצורת החצוצרות ששימשו במקדש, או שמא מדובר בסוג חצוצרות שהמורדים הכירו ממציאות חייהם? מבחינה טיפולוגית יש לזהות את שני הכלים המופיעים על המטבעות ככלי נשיפה מסוג המכונה חצוצרות טבעיות, כלומר חצוצרות שאין בהם שסתומים המשנים את גובה הצליל. כלים אלו מורכבים בדרך כלל משלושה חלקים נפרדים המכונים פייה, גוף הכלי ופעמון. הפקת הצליל נוצרת תחילה באמצעות לחץ שיוצר המנגן על שפתיו על ידי הצמדתן זו לזו בכדי לייצר תנודה של האוויר הננשף דרכה. בשלב שני, פעולת הנשיפה גורמת לתנודת האוויר לנוע דרך שפתי המנגן אל תוך החלק המכונה פייה. בשלב שלישי, התנודה עוברת מן הפייה לתוך צינור ההולך ומתרחב המכונה גוף הכלי ומועצמת על ידו. לבסוף, התנודה עוברת לחלק המכונה פעמון.
המחובר לקצהו הרחב של גוף הכלי, ובוקעת ממנו לחלל הנמצא מחוץ לכלי. צורתו ההולכת ומתרחבת של הפעמון מאפשרת לדייק ולעדן את הצליל המופק מן הכלי. כפי שניתן לראות בתמונה, החצוצרות שעל המטבעות כוללות ארבעה חלקים. בחלק הצער ישנה פיה, דרכה ניתן היה לנשוף בכלי. מעליה ניתן להבחין במעין הרחבה מעוגלת. מדובר כנראה באלמנט איתורי, שתפקידו היה לחסות באופן אסתטי את נקודת החיבור בין הפיה לבין גוף הכלי. החלק השלישי הוא גוף הכלי, שהוא צילינדרי, והוא הולך ומתרחב בקצהו, בחלק הרביעי לכדי צורת פעמון. כפי שנראה כעת, על גבי ארונות קבורה רומיים מן המאה השנייה והמאה השלישית לספירה, מופיעים כלי נשיפה שמבחינה טיפולוגית יש לזהותם כחצוצרות, המגלים דמיון רב לצורת החצוצרות שעל מטבעות מרד בר כוכבא. הדוגמה הראשונה מציגה בפנינו ארון קבורה רומי מן המאה השנייה או המאה השלישית לספירה, ועליו תיאור פשע המוזות. המוזה השלישית מצד שמאל היא המוזה של המוזיקה, המכונה אאוטרפה, והיא אוחזת בידיה שתי חצוצרות הדומות זו לזו. במבט מקרוב ניתן להבחין היטב בחלק הפייה, בהרחבה המעוגלת הצמודה לה, ובגוף הכלי הצילינדרי ההולך ומתרחב בקצהו לכדי צורת פעמון, בדומה מאוד למה שפגשנו בדגם שעל מטבעות בר כוכבא. דוגמה נוספת מופיעה על גבי ארון קבורה רומי מסוף המאה השנייה לספירה, המציגה את ההלוכה הדיוניסית. הדמות הניצבת במרכז נושפת בחצוצרה הבנויה אף היא מאותם ארבעת החלקים שפגשנו בדוגמה הקודמת, וכן על המטבעות, והם פיה, הרחבה מעוגלת, גוף צילינדרי המתרחב בקצהו לכדי צורת פעמון. דוגמה השלישית לקוחה מארון קבורה רומי מסוף המאה השלישית לספירה. אנו רואים כאן שתיים מבין תשע המוזות, כאשר גם במקרה הזה המוזה של המוזיקה אוחזת בחצוצרה שלצערנו חלקה הרחב לא שרד. ניתן להבחין בתיאור המדויק של הפייה, של ההרחבה המעוגלת ושל תחילתו של גוף הכלי. שלושת הדוגמאות הללו אינן הדוגמאות היחידות. ישנם ארונות קבורה רומיים נוספים מן המאה השנייה והמאה השלישית לספירה, המתארים אף הם חצוצרות בעלות מאפיינים דומים. לסיכום, השוואת צורת החצוצרות המתוארות על גבי מטבעות מרד בר כוכבא לצורת החצוצרות המופיעות על גבי ארונות הקבורה הרומיים שהובאו לעיל, הייתה דמיון צורני ומבני רב. בנוסף, בדומה לדגם שעל המטבעות, המציג כאמור שתי חצוצרות, חלק מן התיאורים שעל הארונות מציגים אף הם צמד חצוצרות. ייתכן כי צורת החצוצרות שעל המטבעות שימרה זיכרון היסטורי באשר לצורתן של החצוצרות ששימשו בבית המקדש השני. אולם הדמיון הרב בין החצוצרות שעל המטבעות ארונות הקבורה הרומיים מחזק לדעתי את הטענה לפי הצורת צורת כלי הנשיפה שעל המטבעות הושפעה מן החצוצרות שרווחו במרחב הארץ ישראלי במאה השנייה לספירה והיו מוכרות למורדים ממציאות חייהם. בנוסף לכך, שאלת מהימנותו של דגם החצוצרות שעל מטבעות בר כוכבא קשורה לשאלת מהימנותם של כלל הדגמים המופיעים על המטבעות שנידונה עד כה במחקר בהרחבה. ייתכן והמידע שהצגתי היום ביחס לדגם החצוצרות יוכל לתרום גם לבירור שאלה רחבה זו. הדוגמה שהראיתי היום, וכן נושאים נוספים הנידונים בעבודתי, מדגימים את הפוטנציאל הרב הטמון במחקר רב-תחומי, המשלב ניתוח טקסטואלי, ובמקרה שהבאתי, ניתוח ממצאים ארכיאולוגיים, יחד עם גישות ושיטות מחקר מתחום המוזיקולוגיה. שילוב זה של שיטות מחקר הניב מסקנות, תובנות וחידושים שלא היו מושגים בדרך שונה. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור משה פיאמנטה, למרות שאני חייבת לומר את האמת, שעדיין עכשיו נשארתי
סקרנית, אז איך נראו החצוצרות בזמן, באמת, תקופת המקדש, ששימשו במקדש, אבל זה אני מבינה שאין תשובה. בעיקרון המושב הזה נגמר, תודה רבה, אבל לפני